רינת וברני לודמיר הם שותפים בחיים ולמקצוע, שפתחו כבר בשנת 1994 את משרד האדריכלות המשותף שלהם. מאז הם עובדים על שלל פרויקטים ומתמחים מעבר לתכנון בתים פרטיים, בתכנון חללים ומבנים המתחשבים בתנאים הגיאוגרפיים והאקלימיים המקומיים. אגב, אם הם היו צריכים לבחור פרויקט חלומות, זה היה לא אחר מבית על מאדים. מעניין, אני בדרך. בואו תראו בית שמרגיש כאילו מרחף גבוה גבוה מעל נופי עמק יזרעאל. היי, רינת. אהלן, דניאל. תראי, הגעתי, ויש פה משהו קסום. משהו בגודל, משהו בפרופורציה, משהו במיקום, משהו בטקסטורה, משהו באנרגיה של הבית הזה. נהדר, יש פה המון פינות חמד, וזו הפינה האהובה עלייך. יש משהו בנקודה הזאת שאנחנו תופסים את כל הבית, את כל הקומפלקס, את הקשר בין החומרים, בין החזיתות של המבנים בנחלה עצמה. היה משהו באמת במחשבה של הישיבה על קרקע טבעית ומדורגת שלאט לאט מהבית אנחנו מגיעים לשקט ולנחלה. בואי ניכנס פנימה ונתחיל את הסיור מההתחלה. כן. אנחנו נכנסים לחלל שהוא מאוד גדול, רחב, נעים. רצפת גרנית פורצלן ענקית, אפורה, מאוד מאוד נקייה, וגג גבוה שנראה מפירוקים. ויש כאן מספר חומרים, אבל הם עובדים ביחד מאוד מאוד טוב בעיניי. יש משהו באמת בחלוקה של החלל, שחילקנו אותה ל4 שדות. כל שדה בעצם הוא מקבל גם פתח עם מבט החוצה, גם את הגג עם החלוקה של הקורות והמזבחים שחוזרים על עצמם בכל השדות. יש איזשהו טשטוש של גבולות, איזו המשכיות של פנים וחוץ. יש לנו פה קיר, בריקים משני הצדדים, ושתי חזיתות שהן יותר בהירות ויותר נקיות עם תקרת העץ. אז בעצם תכננו את החלל הזה בהשראה של מבנים שקיימים באזור הזה, בעמק יזרעאל. זה מעין הומאז' למבנה האסם, ללולים, וגם החומרי גמר, גם הבריקים, גם הגג רעפים, גם הבטון, הפלדה, הכל בעצם קיים במבנים האלה, ורצינו לחבר את החלל הזה למקום, לאזור. זה 2 צעדים, אבל אנחנו כבר באזור הסלון, שתחום על שטיח, ככה נראה שטיח אוספי מפעם, ספה גדולה לבנה סופר רכה, שולחן מלא פיצ'פקס שאומרים שיש פה משפחה עם המון טעם. זאת בעצם משפחה, שזה כבר הבית השני שאנחנו מתכננים לה. זה משפחה עם 3 ילדים, בבית הקודם הם היו ילדים קטנים, והפעם הילדים גדלו. עזבו את הבית. בעלת הבית מאוד מתחברת למנזרים ומבנים קולוניאליים ועתיקים. חלק מהמוטיבים האלה נכנסו לבית הזה. חדש וישן ביחד, והקיר הזה אומר הכל. נכון. כי יש בזה משהו מרענן ואף מפתיע, פתאום לראות את הקמין שהוא כולו גוש בטון עם קורת ברזל, על קיר טיח אפור עם הערובה השחורה. תוך כדי התהליך החלטנו להשאיר את זה as is, לא לטייח, לא לצבוע, לא לעטוף בבריקים, אלא להשאיר את מהות החומר ולדבר איכשהו עם שאר חומרי הבית. זה יצר מכלול שהוא מתחבר כולו ויש הרמוניה.
עברנו מהסלון לפינת האוכל, ופינת האוכל, כמו שאנחנו קצת מצפים לראות, שולחן אבירים גדול, רחב, מעץ ככה גושני, עם כיסאות בתמהיל של מספר סוגים, ומאחור היחידה קלאסית. על פניו, בעצם יש פה איזו אדריכלות נקייה שיודעת לקבל את הרהיטים האלה, ומה שיפה פה זה שפינת האוכל יושבת באיזשהו ציר. ציר של הפתחים שדיברת, משמאל לימין, יש המון אור טבעי. ואני רואה ששילבתם פה, כמובן, תאורת לילה או תאורה מלאכותית, כמו שקוראים לה, אבל היא משולבת בצורה מאוד עדינה בין קורות הברזל, או אפילו מאוד בעדינות על העמודים. בעצם חילקנו את החלל לשני סוגים של תאורה. תאורה אחת שהיא תאורה תחתונה, דאונלייט, ותאורה שנייה שהיא תאורה של אפלייט. את כל התאורה תכננו יחד עם סו-אר. הם נותנים לנו את כל העזרה בבחירת הגופים. יש להם מבחר גדול מאוד של מאווררים, מכל מיני סוגים של גמרים, אם זה גמר של עץ לכנפיים של המאווררים, אם זה שילוב של המתכות שהתאימו לנו עם המתכות של הפרגולות שלנו, ומאוד התאימו לנו באופי של הפרויקט. בעצם התאורה שמאירה כלפי מטה, היא מאירה לנו את כל החלל ונותנת אור פונקציונלית, והתאורה שמאירה כלפי מעלה, היא נותנת לנו זריקה של האור כלפי התקרה, שיש לה המון משמעות. הגג משמש מעין רפלקטור לפיזור האור הכללי. היכנסו עכשיו לעמוד האינסטגרם של התוכנית, השתתפו בפעילות ואולי תזכו בפרס. מתנת. עיצוב על זמני. חומרי גלם איכותיים וטכנולוגיה מתקדמת נפגשים במקרר אחד. The difference is Gaggenau. הגענו אל המטבח, והמטבח הוא גם, זה לא מטבח, אלא זה חלל, ויש פה את המטבח שהוא מאוד גדול, ויש פה את פינת המשפחה, ופינת האוכל הקטנה גם, אז זה ממש אזור, זה ממש חלל בבית. הרצפה נשארה אותה רצפה שזורמת לנו בכל הבית, אבל התקרה, יש פה כבר שינוי. הבטון נשאר כמו הקמין, בתור הרמז לתהליך הבנייה. והקורוטט זה גם הומאז' לבית הקודם שתכננו לזוג. יש פה מטבח כפרי, טוסקני, פרובנסי, או בכלל עמק יזרעאלי, גם אפשר לקרוא לו, עם הפיתוחים ועם הצבע הפרפר המאוד עדין שמקיף את כל המסביב. אי גדול, כמובן, בוטשר, כמתבקש, תנור גדול, משטחי גרנית שחורים בשילוב של עץ, מספר את הסיפור. לגמרי, וגם כל החלוקה של המטבח היא מיועדת למטבח ישראלי, שיודע לארח ואוהב לארח, ותכננו ממש סמוך למטבח, גם את פינת האוכל היומיומית, וגם יש לנו את הפינת טלוויזיה. כל החללים עובדים ביחד באופן ספייס אחד, וגם רואים את הכחול של הבריכה מכל פינה של הבית, הירוק מציץ בכל פינה, ויש קשר עם החוץ מאוד חזק ומאוד נעים. עלינו לקומה השנייה, וזה קומת החדרים. בעצם העיצוב בקומה הזאת הוא מאוד מאוד דומה למה שהיה למטה, עם הפרקט הגושני, עם הבריקים ותקרת העץ, אבל בעצם העיצוב האמיתי בחלל פה זה הנוף המטורף והחלונות מרצפה ועד תקרה, אפילו עם הצורה האלכסונית של בית קלאסי. שיתפנו פה פעולה עם קובי מארטפרו, שעזר לנו בכל המסגרות הבלגית של כל הפתחים, אם זה החלונות, אם זה הדלתות, אם זה דלת הכניסה עצמה. הם לקחו את כל הצורה של החלון עצמו וחתכו את הזכוכית ואת הברזל הבלגי בצורה של שיפוע הגג, ונתנו לנו בעצם את התחושה שהגג יוצא החוצה, הוא המשכי, אין גבולות. מבחינה תכנונית, החדר הוא גם קצת שונה. מיטה גדולה ומאוד רכה עם הטקסטיל הפשטני הטבעי שיושבת על קיר הבריקים,
באזור הכי שווה בחדר יושבת אמבטיה פרי סטנדינג עם ברז פרי סטנדינג, כאן ציור יפה, קורסה נחמדה, אזור של כיורים שהוא בתוך החלל של החדר, וכמובן שמוצנע מאחורה המקלחון והשירותים. כל החדר הזה הוא open space, החלוקה היא בעצם עם האלמנטים עצמם. החלק של ה-open space גם נותן לנו יותר תחושה שהחדר הוא גדול, וגם מכל מקום בחדר אנחנו מקבלים את ה-view עם כל עמק יזרעאל שנפרס מולה. אנחנו במבנה האירוח, וזה מבנה דו-תכליתי, כי גם יש בו חדרי אירוח כמובן לילדים ולנכדים, נכון. אבל הבנתי שבעלת הבית עושה פה כל מיני אירועים מעניינים. היא עושה סדנאות יוגה כאן, מזמינים לפעמים שף שמכין ארוחות. זה מבנה רב-תכליתי מאוד נוח וורסטילי. וגם כמו בכל הבית, גם כאן תקרת עץ משופעת על כל המבנה, עם קירות שכמעט נוגעים, אבל לא נוגעים לגמרי. בכל אחד מהחללים של הבית יש אפיון שונה של הגג, אם זה פעם אחת גמר בין הקורות של OSB, או לוחות עץ, או פשוט קורות עץ. לטובת הגגות האלה השתמשנו באומן ממש, מיכאל מחברת רינג, והוא נתן לנו כאן גם תכנון של הגג, גם עזרה באפיון של המסבכים שחוזרים בחללים, עם שיפועי הגג, עם הקונסטרוקציה הכללית שמחזיקה את הגג, וגם הבידוד והאיתור. הם עובדים כל כך מדויק. גם פה יש לנו טשטוש גבולות מאוד חזק בין הפנים לחוץ, ויש סוג של המשכיות מאוד יפה. יש פה המשכיות מאוד יפה בחזית הזאת, ויש גם איזושהי המשכיות מאוד יפה בתקרה, ומה שמעניין בתקרה הזאת, ובכלל בחלל הזה שהוא מרגיש יותר תעשייתי, יותר חלל עבודה. כן, הוא לא מתבייש, הוא מתבלט, רואים את הקרביים של כל האלמנטים החוצה, אם זה הקמין, אם זה המיזוג אוויר. הקורות עץ הן ממשיכות עד לעמודים, שהעמודים בחוץ, הם יוצרים מעין אזור למטפסים להגיע אליהם ולשלב את החוץ והפנים. וכשאנחנו עומדים פה, אנחנו רואים כל כך יפה איך הבריכה נשפכת ממש לאזור שלנו, מהבית המוגבע לבית המונמך. בואי נצא החוצה ונשב קצת ליד הבריכה. אנחנו יושבים ליד הבריכה היפהפייה הזאת, בין המבנה המרכזי למבנה האירוח, עם הנוף הפתוח דרך עצי הזית, ובאמת החורש הטבעי פה והשדות יפהפיים, ויש פה משהו אנרגטית מאוד נעים, והבית רגוע, ופשוט כיף להיות פה. אבל רגע לפני סיום, אני אשמח לדעת מה את לוקחת מהפרויקט הזה קדימה, לחיים, למקצוע. אני חושבת שבתכנון של הבית הזה, ברני ואני, חיזקנו את הטיפול שלנו בגגות, גם הזיגוג של הבית, מעין בית שקוף, מעין טשטוש גבולות, והושבה של הבית על הקרקע הטבעית והחיבור שלו לטבע. אני חושבת שבפרויקט הזה חיזקנו את זה, ונחזק את זה גם בפרויקטים הבאים. תודה רבה. בואי נשב ונירגע לנו איזה 2 דקות, נהנה מהירוק הזה, ואני מאמין שנתראה בקרוב. בהחלט. הטלוויזיה של ישראל. 12